הפסקת קפה וכנעפה ביער. לפעמים אין לי ממש זמן למצוא איזה פינה ולהתנחל, אבל בא לי איזו הפסקה קטנה לפני עבודה נוספת, אז קרוב לכביש הראשי, צומת הפנייה לבית אורן, נחל הקרמל, לא זוכר איך זה נקרא, נחל אלון, פתחת נחל אלון לדעתי. יש מלא מקומות ישיבה כאלה נחמדים. הם נכנסים טיפה פנימה, פשוט יש כבר אנשים שם, אז גם יותר שקט מהכביש. אבל כמו שאמרתי, לא אכפת לי, זאת הפסקה קצרה. קפה שחור בבונקר, אני צריך למצוא לזה פתרון כלשהו. וכנאפה, כניסה לוספי, יש קונדיטוריה חמדה, אמרו לי 5 דקות יוצא חם, תחכה. חיכיתי, אני לא יודע אם אני יכול להתאפק בכלל לקפה שיהיה מוכן. כן, מעניין, עד עכשיו לא הייתה רוח בכלל, איך שאני שם את הקפה מתחילה רוח. זה מרפי. תעבון לי. וואי. כן, בהחלט. איזה תענוג, אחלה יום. טוב, האמת שזהו, קצר וזריז, רבע שעה קפה, קצת משהו מתוק להמשך היום, ויאללה, לחזור לעבוד. ביי בינתיים.